זה עדכון ערוץ ראשון שלי. אז העדכון הזה הולך להיות, אני לא יודע אם קצר, אבל הוא יהיה, נגיד, לא קצר ולעניין, פשוט משהו ולעניין. כן. אז כהודעה ראשונה, אני פרטנר כבר יותר שבוע וחצי, שבועיים, אני לא בטוח. כן. ועוד דבר אם אתה רוצה לקבל כסף, אני לא ממש מחכה לו. לי העיקר שהם אוהבים אותי ושאוהבים לצפות בי, זה העיקר בשבילי. לא יודע, אולי יש כאלה שהם עושים סרטונים רק בשביל כסף, אני לא יודע. אז כן, ועוד משהו, רגע ניכנס לאינטרנט, נבדוק מה המשהו הזה. ניכנס לערוץ שלי, נבדוק מה המשהו הזה. כן, ויש מה שאני רוצה להגיד, ועוד משהו. רגע, חכו. רגע. אני הכנתי קומנטרי ראשון. כן, זה עדכון, זה רק חלק בעדכון. כן, אני חושב על לעשות מערכת שעות. כן, זה גם חלק מהעדכון. אבל אני עוד חושב על זה. אם אתם רוצים שאני באמת אעשה מערכת שעות, וכל יום באמת יעלה סרטון או 2, תגידו לי שאני אעשה מערכת שעות, ואני בא לחשוב על איזה מערכת שעות יפה, מניפה כזאת. וזה יהיה גם בעדכון אחר. אז כן, תודה שצפיתם, לייק, סאבסקרייב, תודה שצפיתם ויאללה ביי.